נמאסתי מהאוזנה הזאתי, עוד פעם קיצצו לי בתקציב של הריכוז החברתי. אין סיכוי, אני אפצץ להם את האוזנה. אני צודקת אותי. גם לי נמאס. כל היום הבנות של הפנימיה האלה, באות, אריה תביא לי כסף, אריה תביא לי כסף על האוטובוס, אריה תיתן לי נסיעות, אריה לאן זאתי נעלמה, לאן דניאלה אחת, זאתי תקנה לי ככה וככה וככה, אני לא יכול יותר. זהו, אני פה. יאללה, תפצצים את האוזנה. מתחילים עם חדר פיזיקה? יאללה, נלך על זה. יאללה. תקשיבי, כלור דאלדה, דאלדה. אוקיי, סטופ. לא אפרת, אני לא יכול, תביאי להם איזה כרטיסיות, לא, תגידי לתפארת שלא תצעק. כן, ביי. מה שנת שם בעצם? אתה לא טובה. גם אני לא הבנתי. אני רק מזלזלת בחוכמתי. יאללה, זה מוכן. תפוצצים את האוזנה.